ואני רוצה להיות גדולה, ואני רוצה להיות ענקית. זה מין חלום שאפילו לא מנסים להגיע אליו. השחקנית אליזה רוזן הייתה שם כמעט בכל אחד מהצמתים המרכזיים בתרבות הישראלית. ונראה שגם אז וגם עכשיו אני רוצה סוף סוף לשחק בתפקיד ראשי. זה כל העניין. מסך ממושך של סופו נכדים. רוזן הופיע בלהקת הנחל המיתולוגית עם גברי ופולי ויורם גאון. ושנה מעליה בלהקת הנחל היה אריק איינשטיין ז"ל, חיים טופול שהגיע לפרמיירה האמש של אליזה, הסרט התעודי עליה שמוקרן כעת בסינמטק תל אביב, נזכר שכמפקד היחידה הוא היה זה שכמעט ולא קיבל ללהקה נער גבוה וביישן בשם אריק איינשטיין. נתנו לי תקן לשני שחקנים חדשים והיו שלושה מצוינים בבחינות. לקחתי את אריק, אמרתי לו, תשמע אריק, אני צריך חבר'ה שיש להם גם כוח, לא רק שמצחיקים. אז הוא אמר, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אז אמרתי, אני רוצה שתשים את המרפק שלך על השולחן, ואם אתה מוריד אותי, אז אתה בפנים. והוא הוריד אותי, והוא התקבל ללהקה. אליזה רוזן הייתה גם במרכז העשייה של תוכנית הסאטירה המיתולוגית ניקוי ראש. אליזה בניקוי ראש הייתה חתיכה לא נורמלית, יפהפייה, והיא קיבלה הצעות נישואין. הסברת לו לפחות שגם הערבים הם בני אדם. זה יפה לשקר לילד קטן. להגיד לך בכנות, רוב האנשים שנמצאים שם כאן לא היו באים הערב אם לא הייתי בניקוי ראש. הבמאי תומר אימן שתיעד את אליזה פנה אמש על הבמה לבוגרי להקת הנחל התרנגולים וניקוי ראש והודה להם. גם אם אתם בחיים וגם אם לא, ויום אחד בטח תלכו כי ככה זה בחיים, אתם משאירים אחריכם נכסי צון, ובעיניים משאירים דברים נפלאים שעומדים לגמרי במבחן הזמן. ובסוף ההקרנה החגיגית, אליזה רוזן, גיבורת הסרט, עשתה דבר שכבר לא עושים היום, והקריאה מכתב התנצלות לקהל. אדם שעושים עליו סרט, תוהה אולי לפעמים מה תרומתו, מה ייחודו, מה אפשר ללמוד מהמפגש עם דמותו. גם אני תוהה.